baby. אין לו ככה Knap ik hem aan. Oké. Nee, nee. Staan de knoppen. Dat zou ik maar maken. Kijk de baby. איפה יין? יין תפסיק לבכות, אילנה. והנוסח הברכה. אילנה, תפסיק לבכות. יין? זה גבר, לא כאב לו. זהו. נותנים לו יין עכשיו כדי לשקר אותו קצת. ילד לא צריך יין, הוא רגוע בלי יין. הוא נתן לו לפני זה? לא. Tivel lahatzol yidil sherenu shachas tamabisa asher somdach sherenu Baruch atah Adonai karetz habris. Amen. Alihenu levitzenu chayim es hayom azel le'imor ועיקר ישמעאל בישראל, האם של הילד. אביחי. אביחי בן מה השם שלך? אילנה. בן אילנה. Ilana yismacha b'yotze chalatza yismach haim b'yotze chalatza v'tzagel lima v'tzidetna kachos yismach אשר כעס את אברהם שוס וישחק ודל יעקב וחי בישראל בסר מנהם ויום על אברהם ישחו נאי בן 18 כעס ציבה ישראל להם היידו לגל כתב חום חסי אביחי והקודם גוד יהיה כשם שנכנס לברית ונקרא זה Amen. Give the mother teaching a little bit. Sunday, give Sunday. Liboy shel Elohim rot vanach dit gazem kule vanach jo tilip nagit gewedag wat we gaan gaan beslag gedem dan ga ik deze samentation te heden. Abichai ben Ilana. Milana. Abichai ben Ilana Milana. מבלבל לי. אתה לשם חג גדול שלי מפצות לפי תשום את זה גדול שלי מדבר על מדריש בנייס. ותן נחזור משון חיים שחית חיים שלי שוחד שמען תסליב לטייב אמן מכן נילות תשתי הבא. מי שברך על אברהם יעקב מויט נשם יברד החנימות. אביחי ben Ilana Milana. בעבור שמישהו מהקהל ייתן זכה עבודי בכוחו למשחק הסבר חישך מאליפו שלהם מחר המחבר על צג ידעו וירדו לתדך מעצמתי ונאם אל אמן אמן מזל טוב עלינו לשבח לא תזיזו להשבש ושצלג ירד ולצמן גדול מה שלא יסק חזית אין שתחה שמשתח ומספר משתח אוי, נעמוד. איזה גבר הוא היה עליו. נכון? אבילה עוברת. כן. עכשיו מה הוא אמר? מעבירים אותו כאילו יד ביד? כן, נראה לי זה כזה מין ברכה. לא היה לקוח קשה. הייתי מחלק לכנסת למשל, בין שתי הבנות האלה כאילו. אילנה, בואי תחזיקי. תני להב לך זה גם. זה מצווה. עכשיו תעבירי לאמא. מזל טוב אילנה, מזל טוב. תודה רבה לכם, תודה על הכל, תודה. מזל טוב. מזל טוב. חמוד כבר, אני לא יננה. איזה יפה. תעביר גם לאמא שלי. תשתו מהכוסות. נון, תשתי מהכוסות, נשתה. אילנה מסתכל עליה למצלמה, תמיד איזה חמוד הוא. איזה גבר הילד שלנו פה. כן, נתת. את צריכה גם להחזיק אותו חולרה. This is the father. Say hello, father. Hello, father. Hello. No, you just need to say hello. תודה. זאת הסבתא להם? Thank you. How are you, John? מזל טוב, סימן טוב, It's your light eyes, right? Yes.